דבר שני, נמחק את חג השבועות, כי זה היה החג של ברכת הכהנים הגדולה שבה פתחתי את דבריי. אין יותר מקדש, אין כהנים. לחג השבועות אנחנו נקרא עצרת. לא נזכיר אותו אף פעם, לא במשנה ולא בתוספתא. לא נזכיר את ברכת הכהנים הגדולה של חג השבועות. את כל זה נמחק מן הזיכרון. נשכיח לתהום הנשייה ונמציא סדר חדש. אותו רבי עקיבא שהזכרתי, יוצר סדר חדש מקסים. הוא אומר, את הברית, את חג הבריתות, את המלאכים, את המעבר בברית, את כל זה אני מוחק. המילה ברית איננה מצויה במשנה או בתוספתא, מלבד לענייני ברית מילה. את כל זה אנחנו מבטרים עליו לחלוטין, כי אין יותר מקדש, אין יותר מעבר בברית, אין יותר ברכת כהנים גדולה במקדש. אני עכשיו אספר סיפור חדש. אתם יודעים איזה עוד ברית ישנה מלבד ברית מילה, ומלבד הברית שנחרטה עם נוח ואברהם וברית בין הבתרים וברית סיני? איזה ברית עוד יש? ברית נישואין. אז אני אספר סיפור חדש. אני אומר ששיר השירים ניתן במעמד סיני, שהדוד החתן האהוב בשיר השירים הוא הקדוש ברוך הוא, והכלה האהובה השולמית היא כנסת ישראל. יתר על כן אני אומר שהדוד הוא נותן התורה שבכתב, ואילו הכלה, האתרה, השכינה, כנסת ישראל, היא זו היוצרת והולכת ויוצרת את התורה שבעל פה. ורבי עקיבא יצר את אותו מיתוס של חתונה, תיקון, אוהב ואהובתו, דוד וקלתו, שבעקבותיו ספר הזוהר יצר את תיקון ליל שבועות, שזה פשוט להתקין את הכלה, התורה שבעל פה, כנסת ישראל, בליל ייחודה עם דודה, שזה יום הברית, חג השבועות, ותיקון עניינו לקרוא פרקים מ-24 ספרי התורה, ומן הזוהר והמשנה וכיוצא בהם. אבל אנחנו רוצים עכשיו לקרוא קטע מספר הזוהר, שהתחבר כאמור אחרי מסעי הצלב, ורצה לומר את הטענה הבאה. כל דבר שאי פעם היה, ממשיך וקיים מעבר לגבולות הזמן והמקום. אין מקדש בירושלים 1,000 שנה, אבל בואו נראה איך כותב ספר הזוהר בלשון הווה מתמשך. נקרא קודם כל את סעיף ט', ונהר יוצא מעדן. ספר הזוהר אמר, כל פסוק בתורה שנכתב בלשון הווה, או present perfect continuous, כלומר שהוא ממשיך וקורה, לא בלשון עבר, כל פסוק בתורה ממשיך וחי לעולם. דהיינו, ונהר יוצא מעדן, זוכרים שזה חלק מסיפור גן עדן? איך ספר הזוהר קורא לו? נהר מלשון נהרה, אורה. אז מאירה אורה, וכל עצי גן עדן אומרים שירה, והצדיקים מתעטרים שם באותם עידונים של העולם הבא. כך מספר ספר הזוהר. עכשיו מוסיף רבי אבא, שהוא אחד מהגיבורים של ספר הזוהר, כעת הוא מספר לנו ככה. יש מקום שקוראים לו קודש הקודשים. כזכור, באופן היסטורי, מאז שנת 70 לספירה, אין קודש קודשים. אבל בזוהר, כל מה שפעם היה, עודנו קיים. אמר רבי אבא, לפני ולפנים, זה השם של קודש הקודשים בלשון חכמים, אמר רבי אבא, לפני ולפנים הוא דוגמתו של גן עדן. וכשנכנס הכהן הגדול לשם, נכנס בנשמה ולא בגוף. באימה, ביראה, ברטט ובזיע, בנקיות ובתוהרה, והכרובים עומדים שם שוערים, כדוגמת אותם כרובים העומדים בשערי גן עדן. זכה הכהן, נכנס שם בשלום ויצא בשלום, לא זכה מבין שני הכרובים, יוצא להה וישרף וימות בפנים. כלומר, הוא מתאר את הכניסה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, אבל הוא לא מתאר את זה בלשון עבר. הוא מתאר את זה כאילו זה קורה בגן עדן כל שנה ושנה. כלומר, החורבן ההיסטורי איננו חשוב. חשובה הנצחיות של החישוב, של הסיפור, של הזיכרון. והתוספת הגדולה של ספר הזוהר, ששינתה שינוי מהותי את כל האלף השני בהיסטוריה היהודית, היה הרעיון המבריק שאמר, בגן עדן חברים, נמצא גם המשיח. כלומר, גן עדן איננו עוסק רק בעבר המיתולוגי, בעץ החיים, בארבעה נהרות, באדם וחווה. הוא גם עוסק בעתיד המשותף של כל עם ישראל.
מי יושב היום בגן עדן? המשיח. כך מספר לנו ספר הזוהר ולוקח את הסיפור למקום בלתי צפוי לחלוטין, כדרכה של כל אומנות גדולה. נסתכל על הקטע האחרון, סעיף י' והיכל הפנימי אשר המשיח בו, אשר המשיח יושב בו, הוא הנקרא כן ציפור. והמשיח יוצא משם וכל הצדיקים יוצאים ממו. הוא מתלבש בבגדי נקם העתידים לו לישועתן של ישראל. ונכנסים כולם עמו, עם האבות, והוא יוצא משם ועומד בחצי הגן, במקום העמוד אשר באמצע, ואוחז בארבע הטבעות אשר בארבע פינות הגן, ונותן קולו ומזדעזע הרקיע אשר על הגן, ועולים אצל מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ונשבע להם ללבוש בגדי נקם ולדון את נקמתם מן האומות. עתיד הקדוש ברוך הוא, שהוא יושב בגן עדן ודורש בה, וכל צדיקי עולם יושבים לפניו, וכל פמליה של מעלה עומדים על רגליהם, והקדוש ברוך הוא דורש לפניהם טעמי תורה חדשה, שעתיד הקדוש ברוך הוא ליתן להם על ידי משיח. ואז מה המשמעות של הקטע הזה? זה שקראתי בסעיף י' ההיכל הפנימי אשר המשיח בו הוא הנקרא כן ציפור, והמשיח יוצא משם וכל הצדיקים יוצאים ממו ומתלבש בבגדי נקם ועתידים לו לישועתם של ישראל. אמרתי לפני רגע שהזוהר נכתב לפני מסעי הצלב, ישר אחרי מסעי הצלב. במסעי הצלב חרבו כל קהילות ישראל, ברגנסבורג, בוורמייזה, בשפיירה, במגנצה, ולאורך כל המסלול שהצלבנים שיצאו מאירופה לכיוון ארץ ישראל עברו בו, והחליטו להרוג את היהודים בדרך או לכפות עליהם התנצרות. עולם שלם חרב ואיננו. רגשי הזעם והנקם של הציבור היו עצומים, בדיוק באותה עוצמה של אין האונים וקוצר היד שלהם. ליהודים אף פעם לא היה, לא צבא, לא נשק, לא כוח, הם חיו תחת חסות הסהר והצלב באירופה לאורך כל האלף השני. מה עשה ספר הזוהר? הוא ניתב את רגשי הנקם להיכלו של משיח. כל הרעיון המשיחי הוא שהמשיח יושב בגן עדן, בהיכל שקוראים לו כן ציפור, ששם יושבים כל ההרוגים מקדשי השם, מימי רבי עקיבא, שגם הוא כמובן מקדשי השם, בין עשרת הרוגי מלכות, ועד לאחרון מקדשי השם בזמנם ובחייהם של הכותבים. כל אותם מקדשי השם שנרצחו בארץ על לא עוול בכפם, חיים חיי נצח בגן עדן. יושב שם המשיח ומלמד אותם תורה, יושב שם חנוך מטטרון ומלמד אותם תורה, וכל הדמויות מן העבר הרחוק ממשיכות לחיות חיי נצח בגן עדן יחד עם מקדשי השם. מה עושה אותו משיח? מתלבש בבגדי נקם. מה הם בגדי הנקם של המשיח? קוראים להם פורפירה. פורפירה ביוונית זה גלימת ארגמן של מלכות. אלא שאצל המשיח שלנו זה לא גלימת ארגמן של מלכות, אלא זה גלימה אדומה מדם הנרצחים, שכל שמות הנרצחים מקדשי השם רשומים עליה, והוא יושב בהיכל בגן עדן, שעליו רשומים שמות הרוצחים, ואילו על בגדיו האדומים כתובים שמות הנרצחים. דהיינו, זיכרון הנקמה, זיכרון הרצח, זיכרון הנקם והעוול, שכל מה שכרוך בקידוש השם לאורך כל האלף השני בספירה, נשמר לנצח בהיכל המשיח, והוא זה שיקח נקם. דהיינו, לא אדם בשר ודם רשאי לנהל שום מלחמות נקמה נגד אף אחד. המשיח והיכל משיח והיכל כן ציפור, הוא זה שאחראי. אז עכשיו כולכם מכירים את שירו של ביאליק, כן לציפור בין העצים. אבל אני בטוחה שאף אחד לא ידע שביאליק בכוונה לקח את המושג המשיחי הטעון, היכל כן ציפור, והפך אותו לשיר ילדים. זה בכלל היה תחביב של ביאליק, לקחת מושגים מקודשים ביותר ולהפוך אותם לשירי ילדים. גם השיר מי למעלה, מי למטה, רק אני ואתה, זה חלק משורה של אבן גבירול שמדבר לאלוהים. כאשר הוא אומר כן לציפור בין העצים ובכן לשלוש בצים, הביטוי כן לציפור לקוח ממסורת הזוהר שהוא היכלו של המשיח הנוקם. ומה הוא אומר?
ונכנסים כולם, מתלבש בבגדי נקמה, עתידים לו לישועתם של ישראל, ונכנסים...